עכשיו אני רוצה שאנחנו נפגוש היום משהו. מה אנחנו נראה? בוא נחשוב. יש לי פה סלסלה. קופסה. מלאה בהמון דברים. כל מיני דברים שהבאתי איתי, שאספתי מהבית שלי. ואני חשבתי, תוך כדי שאספתי אותם, שבין כל הפריטים שיש כאן, יש משהו אחד שהוא משותף. מה זה אומר שהוא משותף? שלכל הדברים האלה, אפילו שהם שונים, יש משהו אחד שדומה ביניהם. עכשיו אני אראה לכם מה זה. יש לי פה. מה זה הצורה הזאת? איזה צורה הזאת, ילדים? אתם מכירים אותה? מה זה הצורה הזאת? תראו איך אני עושה עם האצבע. הופ, נקודה מתחילה ונותנת נשיקה. נקודה מתחילה יורדת וחוזרת. הצורה הזאת קוראים לה עיגול. החישוק הזה הוא בצורת עיגול. חישוק ורוד בצורת עיגול. יש לי כאן עוד חישוק גדול יותר, גם בצורה של עיגול. נכון מאוד, זה עיגול גדול. חישוק עגול וגדול. חישוק קצת יותר קטן ורוד. עכשיו, חוץ מהחישוקים, יש לנו המון דברים שיש בהם עיגולים. למשל, אני מצאתי את הקופה הזאת, אוקיי? שגם בה יש צורה של עיגול. עיגול אחד מקדימה, עיגול אחד מאחורה. מצאתי גם צלחת. מה קשור צלחת? אבל כן, גם לצלחת יש צורה של עיגול. מתחילים למעלה, עושים סיבוב, נשיקה, נהיה עיגול. ויש לי כאן אפילו קרם. קרם כזה, שגם המכסה שלו הוא בצורה של עיגול. נכון? הנה עיגול. ואפילו מצאתי משהו שאתם בטוח אוהבים. מה זה? באיזה צורה הגלגלים האלה? באיזה צורה? נכון מאוד, בצורה של עיגול. כל הדברים האלה יש להם צורה של עיגול. בואו נראה מה עוד יש לי פה. יש לי פה אפילו בקבוק. למה הבאתי בקבוק? מה, הוא עיגול? תראו, אם אני פותחת את הבקבוק, המכסה הוא עגול, וגם הפייה של הבקבוק עגולה. בואו נראה מה עוד יש לי כאן. עוד כמה דברים אחרונים שאני אראה לכם. תראו, הנה כוס חד פעמית פשוטה שאנחנו שותים ממנה, וגם הפתח שלה הוא עגול, ודבק של סלוטפ בצורה של עיגול, וקערה קטנה עגולה. כל הדברים האלה הם בצורת עיגול. בואו נגיד ביחד עיגול. בואו נעשה עיגול. עיגול. אז היום ראינו שיש לנו צורה שנקראת עיגול. ראינו שיש אותה בהמון דברים. ועכשיו אני נותנת לכם משימה. כל אחד מחפש בבית משהו אחד בצורת עיגול ושולח לי תמונה. בסדר? אתם יכולים לחפש במטבח, במקלחת, בצעצועים שלכם, בחדר ארונות, איפה שאתם רוצים. בחדר כביסה. מי ימצא עיגול בחדר כביסה? בואו נחשוב. אתם עכשיו הולכים, לוקחים את הזכוכית מגדלת שלכם, בכאילו יש לכם זכוכית מגדלת, ואתם הופכים להיות חוקרים קטנים ומחפשים עיגולים.